היום במדע בבית, כפל מהיר עם פסים. שלום, היום במדע בבית, כפל מהיר עם פסים, נמצאת איתי כאן נויה. שלום נויה. שלום. נויה, האם ידעת שאפשר לעשות כפל מהיר עם פסים? לא. לא. אז הנה, אני אראה לך איך אפשר לעשות את כפל מהיר בשיטה מאוד מעניינת. נגיד שאנחנו רוצים לעשות 31 כפול 14. אוקיי, עכשיו מה שאנחנו עושים, אנחנו מציירים פסים לפי המספר. מספר מתחיל ב... נעשה שלושה פסים, אוקיי? אחת, שתיים, שלוש. ו-31, אז נסתיים באחד, נעשה אחד. עכשיו נעשה את 14 בכיוון השני. 14 מתחיל ב-1, ואחר כך יש לנו 4. 1, 2, 3, 4. עכשיו מה שאנחנו עושים, אנחנו צריכים לסכול, מה שצריך לעשות זה לספור את נקודות המפגש. אז נקודות המפגש כאן, כמה יש? 1, 2, 3, 4. נרשום פה למטה. נקודות המפגש פה, כמה יש? 1, 2, 3, פה כמה יש? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ועוד 1, 13, נכון? 13. ונקודות המפגש פה כמה יש? 3. 3. וכל מה שצריך לעשות זה, כן, זה המספר, 3, 13, אבל זה מספר דו-ספרתי. אז את ה-1 מעבירים למספר הבא. אז זה יהיה במקום 3, 13, 4, זה יהיה 4, 3, 4, 434. זה מופיע בכמה מקומות, אבל השאלה למה זה עובד? אז קצת קשה להראות את זה על הדוגמה הזאת, אבל נראה את זה על דוגמה מאוד פשוטה, ואני חושב שזה יהיה מובן אחר כך. נגיד שאנחנו רוצים רק לעשות 2 כפול 8, או נגיד 2 כפול 4 אפילו. כמה זה 2 כפול 4, את יודעת? 8. יפה מאוד, 2 כפול 4 זה 8, נכון. אז איך נעשה את זה? נתחיל עם 2... נצייר פה שני קווים, 1, 2, וכפול 4, נכון? אז אנחנו נעשה את ה-4 פה, נכון? 1, 2, 3, 4, ואת יכולה לראות שבעצם כשאנחנו עושים, מה שאנחנו עושים, אנחנו הופכים כפל לחיבור, כי בעצם 2 כפול 4 זה בדיוק סכום נקודות המפגש כאן, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. כשמעבירים את זה למספרים דו-ספרתיים, או אפילו תלת-ספרתיים, כן? זה אותו דבר, רק שנקודות המפגש נוצרים לנו עוד פה, יש לנו רק דבוקה אחת של נקודות מפגש, נכון? כשעשינו עם מספרים שיש להם שתי ספרות, אז ראינו שכבר שלוש דבוקות, נכון? וכל דבוקה היא ספרה אחרת בתוצאה. אחד זה סופר את האחדות, כמו פה, אחד זה סופר את העשרות, ואחד את ה...